שלום חברים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. ואנחנו הולכים להיכנס לשיעור נוסף חינמי באנגלית לכל אלה שרוצים לנצל את התקופה המאתגרת הזאת בצורה פרודוקטיבית. ואני מקווה שבקהל שלי רוב האנשים הם כאלה. המאמר הספציפי שבחרתי הוא עוסק בחשיבות של מדיטציה, במיוחד בתקופה הנוכחית, ואני בחרתי אותו כי זה נושא מאוד חשוב בעיניי, וגם כי יש בו אוצר מילים ממש טוב. אז בואו ניכנס לזה, והוא נקרא The Importance of Meditation in Crazy Times. עכשיו רוב האנשים שצופים אני בטוח שהם מבינים את זה. אם קשה לכם להבין משהו שאני לא מתרגם, אז פשוט תיקחו מילון אחרי זה, אני אשים קישור למאמר הזה ותעברו על זה. The Importance of Meditation in Crazy Times. אז אני הולך להקריא לכם את המאמר הזה, ואני אעצור על כל דבר שיראה לי ככה שווה לפרט עליו, מבחינה דקדוקית, מבחינת אוצר מילים וכאלה. אז קודם כל זה נקרא, זה לקוח מאתר Zen Habits. These are times of heightened change, disruption, uncertainty, fear, anxiety. אוקיי, אז בואו נעבור על המילים האלה שמתארות את המצב הנוכחי. כלומר, אלה הם זמנים של heightened change. כלומר, שינוי, heightened זה בעצם אומר כמו מודגש או כמו בולט. heightened change, disruption. עכשיו, disruption, פירוש המילה בעברית זה הפרעה. לדוגמה, כשיש לנו מצב מסוים ומשהו מונע ממנו להמשיך בדרך הרגילה. למשל, there was a disruption in the regular bus schedule. כלומר, הייתה הפרעה בלוח זמנים הרגיל של אוטובוסים. Uncertainty, אתם בטח יודעים זה אומר לא, ו-certainty זה ודאות, אז זה חוסר ודאות. Fear, anxiety. Anxiety זה אומר לחץ, חרדה. It can feel pretty crazy for most of us, זה ברור. So how do we cope? Cope זה אומר להתמודד. אם אתם שמים את זה באמצע המשפט, אז זה יהיה to cope with something. For example, to cope with the problem. אבל פה, פשוט בגלל שזה בסוף המשפט, זה פשוט, אז איך אנחנו מתמודדים. What can we do in the middle of chaos and crisis? Chaos זה אומר בלגן. Crisis, משבר. This is when meditation becomes of critical importance. Without meditation, we have no way of dealing with the anxieties coming up. עכשיו, deal with זה מאוד דומה ל-cope. זה גם אומר להתמודד עם. כלומר, זה יכול להיות cope with או deal with. ו-anxieties אמרנו שזה אומר לחצים. All of our old ways of coping, which don't normally work very well, are not working at all. כלומר, הדרכים הישנות שלנו של התמודדות, שבדרך כלל באופן רגיל לא עובדים ממש טוב, לא עובדים בכלל, הכוונה עכשיו. ואז בסעיפים האלה יש אוצר מילים ממש טוב. אז הוא כותב ככה, distraction and ignoring. How can you ignore something that's everywhere? אז distraction זה אומר הסחת דעת. תרשמו לכם, distraction, והפועל זה יהיה to distract. For example, I want to distract and trying to distract myself. להסיח את דעתי. או this music distracts me. המוזיקה הזאת מסיחה את דעתי. ו-ignoring בא מהמילה ignore. אתם יכולים להוריד את ה-ing, אם אתם רושמים, ולהוסיף e בסוף. זה אומר להתעלם ממשהו. כלומר, הסחת דעת והתעלמות. ואז הוא שואל, how can you ignore something that's everywhere? כלומר, איך אתה יכול להתעלם ממשהו שהוא בכל מקום? Procrastination and avoiding. You can't avoid this crisis. Procrastination זה אומר דחייה למועד מאוחר יותר. Procrastination. והפועל זה procrastinate. לדוגמה, אני יכול להגיד לכם, this person likes to procrastinate when it comes to work. כלומר, הוא אוהב לדחות דברים כשזה מגיע לעבודה.
ו-avoiding זה אומר להימנע ממשהו. ואז הם אומרים, you can't avoid this crisis, אתה לא יכול להימנע מזה. ואז הסעיף השלישי זה מה אנשים עושים בדרך כלל, אנשים שהם לא מיומנים במדיטציה. Control of all kinds, זה ברור. You can't control this, though we are all trying to find ways to control. אוקיי, ואז exiting, quitting. You can't exit from the world. אוקיי, אז exit, אתם בטח מכירים, זה אומר יציאה או לצאת, ו-quit זה אותו דבר. למשל במחשב או באפליקציות שונות, אם אתם משתמשים באפליקציות באנגלית, כשאתה יוצא מהמשחק או מהאפליקציה, אז זה רושם לכם quit, לצאת. אתה לא יכול לצאת מהעולם. Complaining, lashing out at others. עכשיו פה יש כמה ביטויים יפים. complain זה אומר להתלונן, ו-lash out, L-A-S-H, רווח out, O-U-T, זה להתפרץ על מישהו או להתנפל על מישהו. lash out. זה גם יכול להיות להכות למישהו, אבל פה הכוונה להתפרץ בזעם על מישהו. So complaining, להתלונן, lashing out at others, כמו להתנפל על אחרים. You can't do this, but it only makes the situation worse. זה ברור? Worrying, דאגה. Yup, that's happening a lot. אוקיי, זה ברור. So if our usual ways of coping with worry, אתם רואים פה כתוב cope with, להתמודד עם. Coping with worry and uncertainty cannot work right now, what can we do? We can freak out. Freak out זה ביטוי שבגדול אומר להשתגע. We can freak out, or we can meditate. או שאנחנו יכולים לעשות מדיטציה. It's our choice. ואז יש פה כותרת משנה. What meditation can do right now? Meditation isn't magic, but it is a medicine for uncertainty and anxiety. אז אומר פה, מדיטציה זה לא קסם, אבל זאת תרופה. עכשיו, medicine זה יכול להיות גם תרופה וגם רפואה. במשמעות של רפואה אני יכול לתת לכם דוגמה. This person studied medicine in the university. ובמקרה של תרופה, she took a medicine against the sickness. אז medicine זה תרופה בהקשר הזה, uncertainty, חוסר ודאות, and anxiety, שזה אומר לחצים. Here's what it can do for us in these times of heightened fears. heightened fears, אמרנו heightened זה אומר כמו יותר גדול מהרגיל. אוקיי, אז הראשון. Help us to notice when we are caught up in anxious thoughts. אוקיי, כלומר לעזור לנו. עכשיו notice זה אומר להבחין. מי שלא מכיר תרשמו, זו מילה מאוד נפוצה. Notice, for example, I was walking on the street and I noticed that I noticed that I forgot my money. Okay, as help us to notice when we are caught up in anxious thoughts. Okay, כלומר לעזור לנו להבחין כאשר אנחנו caught up in, זה ביטוי, זה אומר לחודים איפשהו. caught up, caught זה אחת הצורות של המילה catch, להתאפס, כשאנחנו נתפסים במחשבות הלחוצות. When you notice this, you can do something about it. זה ברור. Help us to see the feelings that are arising for us. Arise זה אומר לעלות. When we might not normally notice. זה ברור. Interrupt the thought cycles we get caught up in. אז interrupt זה בהקשר הזה זה אומר לקטוע משהו. Interrupt. זה להיכנס באמצע. למשל, I talked to my friend, but there was a phone call and it interrupted our conversation. אוקיי, זה הפריע לשיחה שלנו. אז לקטוע. So interrupt the thought cycles. עכשיו, thought cycles, המילה העיקרית פה זה cycles, מעגלים. כלומר, לקטוע את מעגלי המחשבה. כשאדם תוכן כל הזמן, זה המדיטציה יכולה ממש לקטוע את זה.
ולתת לכם כמה זמן מסוים של שקט מהמחשבות שאנחנו נתפסים בהם, במחשבות האלה. That might be keeping us from being present or sleeping by dropping our awareness into the sensations of the body. כלומר, לקטוע את מעגלי המחשבה שאנחנו נתפסים בהם, שעשויים למנוע מאיתנו להיות נוכחים, כלומר מה שאנחנו קראנו במאמר הראשון שלנו של לקחתו לנוכחים בכאן ועכשיו, או ישנים. כלומר גם כשאדם מנסה להירדם, הרבה פעמים המחשבות האלה לא נותנות לו להירדם. ואז איך בעצם מדיטציה עושה את זה? By dropping our awareness into the sensations of the body. על ידי, drop זה בגדול אומר לזרוק, או להפיל משהו, אבל פה הכוונה לזרוק. זה זורק את ה-awareness, זה המודעות שלנו. למשל, כשאנחנו מודעים למשהו, זה נקרא awareness. For example, I am aware of the itching sensation in my palm. זה מה שאמרתי עכשיו, אני מודע לתחושות גירוד בכף היד שלי. אוקיי, אז awareness זה אומר ערנות או מודעות. אז על ידי כך שאנחנו זורקים או אנחנו מכוונים במקרה זה את המודעות שלנו לתחושות הגופניות. אוקיי, כלומר במקום לטחון כל מיני דברים במחשבה, אנחנו נמצאים בהתבוננות בגוף. Help calm down and see that in this moment things are not dangerous. They are actually okay. So, זה סעיף מאוד חשוב והוא מאוד מאוד פשוט, אבל אני עדיין מתרגם אותו כי הוא חשוב מבחינת הרעיון שלו. לעזור להירגע, ששימו לב, calm ו-calm down זה אותו דבר, זה פשוט אומר להירגע. And see that in this moment, ולראות שברגע הזה, things are not dangerous, הדברים הם לא מסוכנים. They're actually okay. הם למעשה בסדר. Bring calm focus when we need to get some stuff done. כלומר, להביא התמקדות רגועה שאנחנו צריכים לעשות דברים. עכשיו, staff זה אומר דברים, אבל אל תתבלבלו את זה עם staff, עם A באמצע, כי זה אומר צוות או חברי צוות, staff. אבל זה staff עם U. These are just a few things you might see from meditation. Obviously זה אומר ברור ש. Obviously, there is much more to it, but it's worth practicing. Worth זה אומר, יש לזה, it's worth, זה ביטוי, וזה אומר שזה שווה לעשות את זה, יש ערך אם עושים את זה. ואחרי it's worth, אנחנו מוסיפים ing לפועל. For example, after looking at this book, I thought that it was worth reading. כלומר, אחרי שהסתכלתי על הספר הזה, אני חשבתי שזה שווה קריאה. אז it's worth practicing, זה שווה לתרגל. אוקיי חברים, אז זה סוף השיעור להיום. אנחנו בפעם הבאה נמשיך עם המאמר הזה, בתת כותרת How to form the meditation habit. form זה אומר ליצור, ו-habit זה הרגל. אבל להיום אנחנו נסיים, שיהיה לכם כל טוב, ואני שם כמה קישורים שימושיים גם מתחת לסרטון הזה וגם במייל הזה שאני אשלח לרשימת הקבוצה שלי. אם אתם תרצו לקרוא את המאמר הזה בשלמותו, אם תרצו לבדוק על האופציה של לקבל שיעור התנסות חינם ממני או לקחת שיעורים פרטיים, אז כל הקישורים למטה. ובינתיים תמשיכו לחייך ותמשיכו לעשות דברים טובים. ביי ביי.